טוב, אז לפני כמה ימים ניסיתי להכין עוגה. וחוץ מזה שהמטבח אחר כך נראה כמו אחרי מתקפה אירונית, אפשר להגיד שזה לא כל כך הצליח לי, אם כמו שחייתם רואים שזה קצת צמח. מסתבר שבמתכון שלי לא היה רשום שצריך להוסיף אבקת לפייה. וכמו שאני משתמשת בספר מתכונים כדי להכין עוגות, אז גם גוף שלנו משתמש בספר מתכונים כדי להכין את החלבונים שממנו אנחנו מורכבים. ספר המתכונים של הגוף שלנו, או ה-DNA, החומר התורשתי שנמצא בכל אחד ואחד מהתאים שלנו שבתוך הגוף, הוא בעצם ספר המתכונים של הגוף. כל גן שנמצא בתוך ה-DNA הוא מתכון שאומר איך לייצר חלבון. וכמו שלפעמים יש לנו טעויות בספרי מתכונים, ככה גם יכולות להיות טעויות בספר המתכונים של הגוף שלנו. באמצע שנות ה-80 נולדה ילדה שנקראה אשמתי דה סילבה. אשמתי דה סילבה נולדה עם איזשהו מתכון מקולקל, גם גנטי. הפגם הגנטי שהיה לה היה בחלבון שאמור, בגן שאמור לייצר את החלבון שנקרא אדנזין דה אמידז, או בקיצור חלבון אדה. חלבון אדה הוא חלבון שחשוב מאוד לסודותם של תאי הדם הלבנים, תאים של מערכת החיסון, ובלעדיו כל זיהום קטן יכול לגרום למוות. התינוקות שמולדים עם הפגם הגנטי הזה בדרך כלל לא מצליחים להגיע מעבר לשנה אחת בחיים שלהם, אלא אם כן שמים אותם בתוך בועה סטרלית, ובגלל זה הם נקראים ילדי הבועה. ההורים של אשמתי שהיו קצת מבועדים מהמחשבה שהם הולכים לאבד את הילדה שלהם, החליטו לשלוח אותה לטיפול ניסיוני, ושלחו אותה למעבדה של דוקטור אנדרסון במריאנד. שם במעבדה, שזה דוקטור אנדרסון ואשמתי הקטנה, הרופאים לקחו את אשמתי, הוציאו ממנה את תאי הדם הלבנים שלה, לקחו את תאי הדם למעבדה, ושם במעבדה הם החדירו לתוכם גן תקין וייצור החלבון הזה, חלבון אדה. ואז הם לקחו את תאי הדם הלבנים התקינים, והחזירו אותם חזרה לתוך הגוף של אשמתי. התוצאות היו ממש מדהימות. חצי שנה אחרי שהחדירו לה את הגנים התקינים האלה, המערכת החיסונית שלה החלימה לחלוטין. היא הייתה מסוגלת לצאת מהבית, כאן היא יצאה מהבית, ושנתיים אחר כך היא אפילו נרשמה לבית ספר והלכה ללמוד בבית ספר. כמו כל ילד נורמל אחר, אולי ילדים אחרים מועדפים יותר לצאת בזה, אבל היא ממש שמחה מזה. וככה ב-1990 היה הניסוי בריפוי הגנטי הראשון המוצלח. הרעיון הזה של תרפיה גנית, זה לא היה רעיון חדש שאנדרסון והחברים שלו המציאו, זה היה רעיון שחשבו לעבוד בשנות ה-70 כשהערך פה ענך הגנום האנושי והבינו את הבסיס המונוקולרי של הרבה מאוד בחלות גנטיות. הבינו שאם יש איזושהי בעיה באיזשהו גן שגורם למחלה, אז אם אנחנו איכשהו נצליח למצוא דרך לסדר את הגן הזה, להכניס מידע גנטי תקין, ככה אנחנו בעצם יכולים לתקן את הבעיה הזאת. אבל אנדרסון והחברים שלו היו הראשונים שבעצם העזו לעשות את זה. איך הם העבירו את החומר הגנטי הזה ומה הם השתמשו? אז הם השתמשו בווירוסים, אותם ווירוסים שאנחנו מתבאסים כל פעם ואנחנו באים לרופא ואומרים שאנחנו לא מרגישים טוב ואומר, תקשיב, אין מה לעשות, לך הביתה, תשתה קוסטי, מחכה שבוע, שבועיים עד שזה יעבור. אותם ווירוסים זה אלה שהם משתמשים בהם בדיוק בשביל תרפיה גנט. ווירוסים, שזה בעצם איזשהו משהו שהוא גם יכול להיות דומם וגם חי, אם אנחנו משחקים על הציר, זה איזשהו טפיל שמנצל את הטעם מהריח שלו בשביל להתרבות. הווירוסים הם לא כאלה יצורים רעים, הם סתם אגואיסטים, הם לא חייבים להרוג את התא כדי להתרבות. אבל מה שקורה זה שהם מייצרים כל מיני חומרים שיכולים להיות הרסניים לתא שהם נמצאים בו. וגם דבר נוסף שיכול לקרות זה שהמערכת החיסון שלנו יכולה לתקוף את התאים האלה שנמצא בתוך הווירוס וככה להרוג את התאים. כדי לייצר טיפול בתרפיה גנית באמצעות וירוסים צריך קודם כל לגרום לכך שלא יהיה את המחלה. מה שעושים, לוקחים את הווירוס, בוחקים את כל החלקים שגורמים למחלה, משאירים את החלקים שאנחנו רוצים כדי לעשות את התרפיה הגנית, להעביר את החומר הגנטי לתוך התאים, וכמובן רוצים להחליט איזשהו משהו שאנחנו רוצים להכניס אותו לתאים, כמו למשל את החלבון לייצור, את הגן שלנו כדד החלבון לייצור אדה. וזה מה שעשו גם אצל אשמתי. לקחו את התאים שלה החוצה, החדירו לתוכם את הווירוס שמקודד את החלבון הזה, הווירוס הדביק את התאים, התאים עכשיו מייצרים את החלבון הזה, והחזירו את התאים האלה חזרה לתוך הגוף. אפשר לעשות את זה ככה, או שאפשר פשוט לקחת וירוס, להכניס אותו לתוך הגוף, להזריק אותו פנימה ולתת לו לעשות את מה שהוא עושה הכי טוב, להיכנס לתוך התאים שלנו ולהדביק אותם ולהעביר את המידע התורשתי. אבל איך הווירוס מעביר את המידע התורשתי? נכותי. איך הווירוס מעביר את המידע התורשתי ואיך הווירוס בעצם מעביר את המידע התורשתי לתוך התאים שלנו? אז יש
שתי חמולות גדולות של וירוסים, המשפחות מתחלקות לשתי חמולות שנבדלות בדרך שבהן מעבירות את זה. החמולה הראשונה, היא נכנסת לתוך הווירוס, עושה שם את מה שהיא עושה, משאירה איזשהו נספח כזה, מעין נספח לספר מתכונים, ויוצאת החוצה. החמולה הזאת, זה למשל דוגמה כמו הווירוס השפעת שתוקף אותנו מדי פעם שאני מקווה שכבר נפטרתי ממנו, שמה שהוא עושה, החומר הצהוב זה בעצם המידע התורשתי של הווירוס, הוא נכנס לתוך התא, הוא משאיר שם את המידע הצהוב. ואחרי שבוע, שבועיים, שהשפעת נעלמת, גם נעלם לנו כל המידע הגנטי שהשפעת הכניסה אותה. למה זה טוב לנו להשתמש בליפוי גנטי לזה? למשל, אנחנו רוצים לתת ביטוי לכל מיני מחלות, ליפוי לגנטי של כל מיני מחלות, שאנחנו רוצים לעשות איזה משהו זמני, כמו למשל מחלות לב, או טיפול במחלת הסרטן. אבל אם אנחנו רוצים לרפא מחלות שהן מחלות גנטיות, שצריך עכשיו לעשות איזשהו ביטוי גני שיימשך לאורך זמן, אנחנו צריכים להשתמש במשפחה אחרת של וירוסים. משפחה שלא רק שהיא מכניסה את הווירוס שלה לתוך התאים, אלא גם דואגת שהוא יישאר שם לעולמי עד. המשפחה הזאת נקראת משפחת הרטרווירוסים. ומה נקראים רטרווירוסים כי הם הולכים עם מכנסיים מתרחבים וחולצות משובצות? אלא כי מה שהם עושים זה טרנסקריפטאז, שיעתוק לאחור. הם לוקחים את המידע הגנטי שנמצא עליהם ומחדירים אותו פנימה לתוך התא המאחסן, וככה הם בעצם יוצרים ספר מתכונים חדש. שהספר המתכונים החדש הזה זה ספר שיעבור עכשיו בתורשה מדור לדור וישאר שם לעולמי עד. המשפחה של הווירוסים, הרטרווירוסים, הם בעצם מנצלים איזשהו זמן ספציפי במהלך החלוקה של התא ונחדרים פנימה, חודרים פנימה בזמן הזה ומכנסים את המידע הגנטי. אבל בגלל שמשתמשים בהם צריכים בדיוק את התזמון המדויק הזה, אז זה יכול להיות קצת בעיה בסבירות של העברה הגנטית, ובגלל זה הרבה מאוד ניסויים בריפוי גנטי לא ממש היו מוצלחים בהתחלה. ובשנים האחרונות התחילו להשתמש בסוג אחר של וירוסים. זה תת משפחה של משפחת הרטרווירוסים, שהווירוס הכי מוכר שלו הוא HIV-1, כן, אותו וירוס שגורם למחלת האיידס. ועכשיו בטח אתם מרימים גבה כמו שאני הרמתי גבה בפעם אחת ששמעתי על זה. מה? איידס? כדי לטפל במחלות? אבל איידס גורם למחלה, זו מחלה די נוראית. מה, אנחנו גורמים למחלה ומטפלים במחלה אחרת? אז מסתבר שבגלל שמוחקים את כל החלקים שגורמים למחלה, הסיכוי שייווצר ממש מחלת האיידס הוא ממש ממש מינורי. עקרונית אפשר היה להשתמש אולי בסוגים אחרים, בני דודים של HIV, כמו HIV, למי שיש חתולים, זה איידס של חתולים, אבל להכניס וירוס ממקור אחר, מחתול, לתוך הגוף של בן אדם, זה גם משהו שלא כל כך ברור מה הסיכונים שלו, ובינתיים מעדיפים להישאר בצד הבטוח של ה-HIV שאותו מכירים. אז עם כל החשש, הרבה מאוד מחקרים היום מתבצעים בווירוס על HIV, בווירוס ה-AIDS. בערך רבע מהמחקרים שמתבצעים היום הם בווירוס הזה. ברגע זה ממש יש אלפי ניסויים קליניים בבני אדם שמתבססים בכלל על הווירוסים, וספציפית בווירוס ה-HIV, שמטפלים בכל מיני מחלות. גם במחלות גנטיות, כמו מחלת הקשר החיסוני המולד שהיה להשנתי, וגם מחלות אחרות. 70% הצהוב מהמחלות שמטפלים בהם הווירוסים היום, זה בעצם לריפוי מחלת הסרטן. יש כמה דרכים שאפשר לטפל במחלת הסרטן. דרך אחת, שעכשיו כבר אושרה לטיפול בסין, זה בעצם להחדיר את וירוס שמחדיר את הגן שנקרא P53. P53 זה גן שהוא בעצם מנגנון השמדה עצמית של התא. כשהתא לא מתנהג כמו שצריך, הגן זה אומר רגע, התא זה ילד רע, וגורם לתא להשמיד את עצמו. ובתאים סרטניים לפעמים הגן הזה קצת משובש. אז בסין הם לוקחים טיפול שמחדירים לגוף את גן P53 לתאים סרטניים ובעצם מוטטים לתאים להתאבד. במערב קצת יותר סקפטיים לגבי הטיפול הזה, וייקח זמן עד שממש יאשרו אותו, בינתיים זה עדיין נמצא בשלבים קליניים. וגם אנחנו מחכים שקודם כל תיפטר בעיה אחרת שהיא גם קצת קשה. מסתבר שהווירוס שרוצה להעביר את המידע הגנטי שלו לא פותח דף חדש בספר המתכונים, אלא נכנס בצורה רנדומלית לאיזשהו מקום. שבמקום הזה יכול להיות איזשהו מקום זניח שפוגע באיזשהו גן שהוא לא כל כך חשוב, אבל זה יכול גם להיכנס למקום שקצת גורם ליותר בעיות. לדוגמה, בילדי אבו אלה שטופלו ברטרווירוסים, אז הרבה מאוד מהם החלימו, אבל אצל כמה התפתח כמה שנים לאחר מכן, לוקמיה, סרטן הדם. מסתבר שהווירוס שהכניסו להם נכנס למקום שמבקר את חלוקת התא, וגרם לכך שהייתה חלוקה לא מבוקרת של התא. ואז זה מה שגרם לסרטן. אז אל תדאגו, בינתיים טובי המוחות יושבים כרגע על ניסיונות לפתרון הבעיה הזאת.
ובינתיים, חבל שהמצב לא פשוט כמו במטבח, ששם כשהוא גם מתפקששת, אפשר פשוט להכין בהחמשה.